פרשת מטות פותחת בפרשת נדרים. נדרים ושבועות. טוב, קשור במישרין למסכת שאנחנו עוסקים במסכת שבועות. כן, אומרת התורה, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. כן, כמו שמפרש רש"י, לא יחל דברו. מה זאת אומרת לא יחל דברו? לא יחל מלשון חולין, כן, לא יעשה דברו חולין. היינו, יש מימד של קדושה בדיבור, בפרט אם הכוונה היא, שוב, יש נדרים ושבועות, כן, כידוע, הגמרא בתחילת נדרים, מחלקת בין נדרים לשבועות, שזה חפצה וזה גברה. שוב, זה המקום היחיד בשס שמשתמש במונחים של חפצה וגברה. נפקמינה ישירה, כן, למצוות, כן, מצוות ואיסורים. כן, נדרים חלים על דבר מצווה כדבר הרשות. כן, קונם סוכה שאיני יושב. נדרים חלים, כן, ואילו שבועה לא חלה, שוב, כי זה חפצה וזה גברה, זה הפועל היוצא של הגמרא בתחילת נדרים. אני אומר, על כל פנים, בנדרים, כן, לגבי בל יחל, כן, לא יחל דברו, כן, לא יעשה דברו חולין, אז באמת הנדר, כן, קונם פת עליי. שוב, איסור חפצה קרי, שהפת, כמו שהר"ן מסביר גם בתחילת נדרים, הפת, כן, היא כמו קורבן, כן, קונם זה כמו קורבן, כן, הפת היא כמו קורבן, כמו שיש קורבן על כל המסתעף בקדושת קורבן, כל האיסורים שמסתעפים, איסורי הנאה שמסתעפים מהקדושה שבקורבן, אז כשאדם אומר קונם פת עליי, קונם כיכר זו עליי, כן, אז יש איזושהי חלות של קדושה בפת, בכיכר, כמו קורבן, שמזה מסתעף האיסור. וזה דבר, זה ודאי אומר דרשני, כן, שאדם בכוח דיבורו, תראו, אני אומר, גם בלי הפרשה שלנו, פרשת נדרים, נדרי חולין, יש גם הקדש, כן, הקדש גמור, כן, אדם מכיל קדושה, כן, בהמה זו עולה, כן, בהמה זו עולה, אז חלה קדושה של עולה, שוב, על כל המשתמע, על הבהמה, אני אומר, גם זה, אני אומר, אם פותחים מזה, ובעצם הר"ן פותח מזה, כן, שזה הבסיס, ומתוך כך, נובעים גדרי, נדרי חולין, אז שוב, זה שופך אור על כוח הדיבור, כן, עד כמה משמעותי כוח הדיבור שקדוש ברוך הוא נתן לאדם, בעזרת השם משתדל להרחיב בנקודה הזאת, גם בשבועות, כן, במקביל, שוב, במקביל לנדרים, שוב, עם החילוק של של הגמרא, כן, יש קהילות יעקב, אצלנו במסכת שבועות, בתחילת פרק ג' על הדפסה בשבועה, כן, השאלה אם אפשר להדפיס, בנדר שייכת הדפסה, השאלה אם בשבועה שייך או לא שייך הדפסה, כן, תחילת פרק שלישי, אביי ורבה, וכשהקהילות יעקב דן במשמעות של ההדפסה, ומגדיר מה בעצם נאסר בשבועה, שוב, בשונה מאשר נדר, וממילא האם בכלל יש יכולת של הדפסה. אומר הקהילות יעקב, זאת אומרת, לא מבעיה עם איסור שבועה, כן, זה כן, לא תשבו בשמי לשקר, זה לא תשבו, שוודאי שלא תשבו, התורה מקפידה על השבועה, כן, על שבועת שקר, אז זה בשמי,
טוב, יש פה ממד של חילול השם, כן, הכל פנים האיסור בעצם השבועה, כן, איסור השבועה, איסור השבועה לשקר. טוב, אבל הרמב״ם, כמו שמסבירים את הרמב״ם, נוקט שאיסור לא יחל, לא יחל דברו, זה עולה גם על שבועה. טוב, מסביר הקהילות יעקב, גם לא יחל דברו, עדיין, על מה בדיוק התורה מקפידה, כן, בלא יחל דברו, מה הקפדה של התורה? שוב, הזכרנו את רשי, נכון? שלא יעשה דברו חולין. זאת אומרת, גם אם בל יחל שייך לשבועה, אבל שוב, הנקודה היא הדיבור, הנקודה, הקפדה זה על הדיבור. הקפדה של התורה זה שלא יעשה את דברו חולין, היינו דברו, הדבר, אותו דבר שהוא קיבל עליו, הדיבור שמכוחו הוא קיבל, יש לו איזשהו משמעות, יש לזה תוקף, והתורה מקפידה שלא יחלל, לא יחלל את הדיבור. שוב, זה חוזר אל הדיבור. כן, אומרת התורה גם ככל יוצא מפיו יעשה. מאוד מאוד מזכיר, נראה מה שנספיק, סוף הפרשה, סוף פרשת מטות, כן, ויוצא מפיכם תעשו. כן, מה שמשה רבינו אומר לבני גד ובני ראובן, נכון, הם קיבלו עליהם, נכון? אנחנו נחלץ חושים, קיבלו עליהם, כן, משה רבינו בסוף הפרשה בעצם חוזר על מה שמשה רבינו דיבר באופן כללי, כן, ראשי המטות, טוב, למה ראשי המטות? בסדר, רשי, הגמרה, על כל פנים שם הוא אומר להם, כן, בנוגע למה שקיבלו, כן, תזכרו, כן, אתם חייבים לזכור שקיבלתם, קיבלתם על עצמכם, כן, מה שהתורה פה אומרת, ככל היוצא מפיו יעשה, שמוטל על היחיד, כן, גם שם, שניים וחצי השבטים, כן, שני השבטים, כן, שקיבלו, אנחנו נחלץ חושים, כן, והיוצא מפיכם תעשו. טוב, נראה עוד בעזרת השם לגבי בני גד ובני ראובן, חזור לתחילת הפרשה, חזור לפרשת נדרים. בכלל, תראו, הגמרא אומרת, כן, זה המשניות בנדרים, הגמרא, כן, טוב שלא תידור. כן, והגמרא בסופו של דבר, הגמרא, פויסקים, מסיקים, מחלוקת הנעים, אבל טוב שלא תידור, אפילו מי שתידור ותשלם. כן, כך נפסק בשולחן ערוך שאין לנדור, כן, ואפילו אם נדר, כן, הביטוי הוא, כן, הנודר כאילו הקריב במה, כאילו בנה במה, והמקיים כאילו הקריב עליה, על במה, כי גם לכשנדר, אז מה? אז עדיף עדיין להישאל על הנדר. כן, הגמרא, כן, מה, שוב, אומר, אז השולחן ערוך, כן, השולחן ערוך, סבור של דבר, כן, מציין חריגים. נודרים בעצרה, כן, זה לומדים יעקב אבינו, נודרים בעצרה. גם יש, כן, איך התמצים של נדור, כן, כן, אותו נדר של הנזיר מן הדרום, כן, שקיבל נזירות, כן, כדי לחוף את יצרו, אז כך גם נפסק לחוף את יצרו, גם נדר משובח, ובלבד שלא ירבה, גם בזה סייגות. אני שורה תחתונה, מה שיוצא מהמשנה, הגמרא, פוסקים, שולחן ערוך, יש הסתייגות, כן, ממה שאדם מקבל עצמו, נהפוך הוא נאמר, גם כשאדם אנחנו רואים את זה גם בנוסח של התרת נדרים, כן, אינו טועים על הקבלה הטובה. קבלה טובה זה דבר טוב, קבלה טובה. כן, אלא שלא קיבלנו בלי נדר, כן, ואדרבה, אני אומר, כן, ההדרכה היא לומר על כל הנהגה טובה לומר שזה בלי נדר. הנהגה טובה, נפלאה, עדיין לומר בלי נדר כדי שלא להיכשל בעוון נדרים ושבועות וכו'.
אני אומר, אחרי כל זה, אחרי כל ההקדמה הזאת, בכל זאת, אבל, אבל יש כן איזשהו אטמוספירה רוחנית מיוחדת, כשאדם מקבל על עצמו נדר, היינו שהוא נמצא באיזשהו איזושהי מציאות רוחנית מיוחדת, ומתוך אותה מציאות הוא רוצה לקבוע את זה בחיים, הוא רוצה לעלות דרגות, הוא רוצה שכל החיים שלו יהיו לפי איך שכרגע הוא רואה את המציאות, איך שכרגע הוא מבין שזה נכון, שזה נכון להתקדש, זה נכון להתרומם. הוא במדרגה רוחנית שכזאת כרגע ואומר, כן, הוא רוצה, הוא מאוד רוצה, זאת אומרת, המשמעות של הנדר זה להישאר באותה מדרגה, זה לא לרדת מהמדרגה, להישאר באותה מדרגה רוחנית גבוהה. וזה באמת הנקודה החיובית, הנקודה כן, המרוממת ומקדשת שכן נמצאת בנדר, כן, שכן נמצאת. כן, כך כותב הרב בכמה וכמה מקומות. כן, כותב הרב, ראוי, כן, כלפי זמני התרוממות של הנפש שאינם תמידיים, כן, אז ראוי שבעת היותם ישאירו אחריהם רושם לזמן הבא אחר כך. כן, וזה יסוד הנדרים בכללם, הטובים שבהם. כן, להמשיך כוח הקיום המעשי באורך הקבוע של החיים, היינו, שוב, יש זמנים שהם, כמו שהרמב"ם מגדיר בהקדמת המורה, יש, כן, ברקים. יש ברק, פתאום הברק מאיר את המציאות, כן, בצורה שונה ממה שהמציאות נראית, כן, בחושך, בלי הברק. ואדם רוצה שהאור הזה, אותו אור חד פעמי, ימשיך להעיר את המציאות. שהמציאות באמת תהיה מוארת ומרוממת מכוח אותם ברקים חד פעמיים. וזהו יסוד הנדרים, כמו שכותב הרב, כן, להמשיך כוח הקיום המעשי באורך הקבוע של החיים. כן, אלא מה צריך, יש כמה סיגים שצריך לברר. כן, אחד, שלפעמים לפעמים זה דמיונות, לא תמיד אדם משער בצורה מדויקת. ולפעמים גם אם זה טוב וזה לא דמיוני, אבל מה שנכון היום לא נכון באורך קבוע, למחר ולמחרתיים. זה מתאים לעכשיו, אבל בצורה אמיתית בסופו של דבר זה לא מתאים להמשך. כן, כותב הרב שכלפי כל זה יש את ההתרה והחרטה. כן, התרה זה אילו ידעת שעכשיו המציאות היא כזאת, אילו ידעת זאת מראש, אז לא היית נודר. כן, זה התרה. חרטה זה שהוא מתחרט, היינו שהוא מגלה שהוא מתחרט, שמלכתחילה, כן, בעצם שיעור הדברים לא היה מדויק, כן, היה, כן, שוב, כמו שהרב מחלק בין מציאות שאדם מברר ורואה במציאות ברורה ומדויקת, לבין דמיונות, כן, כותב הרב שכלפי הדמיונות, כן, כלפי זה יש את החרטה, כן, האפשרות של חרטה לגבי נדר. כן, עוד איזושהי נקודה, מעין היה, כן, אין היה בשבת, כן, אמר רב יהודה, לווה אדם תעניתו ופורע. כן, וגם פה אדם, כן, יש, כן, איך יש מציאות שכזאת של לווה, תענית, פורע, מה זאת אומרת לווה ופורע, מה, איך אפשרי בכלל? אפשרי ללוות, לפרוע? מסביר הרב, שזה בדיוק נקודת ההבדל בין החובות, בין התרי"ג, בין השולחן ערוך, לבין האוספות, קרי, נאמר, כל החסידות שאנחנו לומדים עליה במסילת ישרים, כן, שאחרי ככלות הכל, וגם אפשר לגדור אותה בגדרים, כן, וגם זה נכנס בגדרי תענית, כן, לובד אדם תעניתו ופורע, היינו
נדרי תענית. אבל עדיין זה לא כמו מה שהתורה מצווה בהחלט, כן, תרי"ג, שולחן ערוך, כן, תרי"ג, שולחן ערוך, אל ענייננו תעניות, כן, תעניות הציבור, יש תענית יחיד, תענית ציבור, תעניות הציבור, כן, אנחנו בין לבין, בין המצרים, בין צום הרביעי לצום החמישי, כן, תעניות ציבור מוטלות, טוב, דיון, היום, קיבלו עליהם, מה התוקף של הקבלה הזאת, יש איזה דיון, יש איזה... אבל שורה תחתונה קיבלו תענית ציבור, אין לווה ופורע, זה נכנס בכלל לחובות, כן, החובות, שוב, איך שלא נדייק את הגדר, מה? לא, נכון, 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 אני אומר, החילוק הזה בין איסור תורה לאיסור הבא מאליו, כן, שלכן, יש הסבר, כן, למה בנבל, מי שאוכל נבלות עטופות נפסל לשבועה, ואילו על שבועה זה פחות מאשר נבלות וטרפות, כן, שהוא לא נפסל לשבועה, כן, לפחות על שבועה להבא, לא על שבועה לשעבר, שבועה להבא, למאן דאמר, כן, שזה איסור תורה קבוע ועומד, וזה סוף סוף איסור שהוא קיבל על עצמו. טוב, אבל אחרי שהוא קיבל על עצמו, אבל התורה אוסרת, הוא קיבל על עצמו, אבל התורה אוסרת מה שהוא קיבל על עצמו. נכון, אבל עדיין השורש זה מה שקיבל על עצמו. הנה, אני אומר, זה בדיוק החילוק פה ברב, בין תענית ציבור לתענית יחיד. תענית ציבור אין לו והוא פורה, תענית יחיד עם כל זה שהוא קיבל על עצמו, והוא מחויב מכוח זה שהוא קיבל על עצמו, אבל עדיין הוא קיבל על עצמו, עדיין יש את ההבדל, יש את החלוקה, כן, בין מה שמצווה ועומד, לבין מה שאדם מקבל על עצמו. טוב, הרב מעריך בזה בעינייה. תראו, דיברנו על הדיבור, כן, ולקראת סוף דרך הקודש, אורות הקודש ג', החלק השני של אורות הקודש, חלק ג', דרך הקודש, הרב מדבר על על הדומייה ועל הדיבור, על מעלת הדיבור. כן, הרב כותב, כן, זה עמוד רשעין וב, כן, הדמעה מביאה לידי רוח הקודש. כל מה שרוח הקודש מתגבר באדם, מכיר גודל ערכו של הדיבור, פעולתו, גבורת שליטתו המעשית. כן, וכפי מה שיהיה דיבורו יקר בעיניו, אני שיודע את ערכו, כן, נגדל ערכו באמת, ובלעת דיבורו תהיה נפלאה. כן, הכל כל יעקב, אין לך תפילה זה משבט שאין מה מזרעו של יעקב. ככל שאדם מבין את מעלת הדיבור, כן, אדם מייקר את הדיבור, אומר הרב, יש פה בחינה של צמצום ובחינה של הרחבה. כן, צמצום, היינו, אם הדיבור הוא כל כך יקר, אז אי אפשר לבזבז על דברים של מה בכך. טוב, אני אומר את זה, כן, לא, בסדר, אני אומר, לפי מדרגתנו כמובן, לא... כן, דיברנו על הדמיונות, כן, הזכרנו את הדמיונות שהרב, לגבי נדרים, כן, מה שראינו קודם ברב. ולהידך גיסא הרחבה, כן, הצד החיובי, כן, אני אומר, המשמעות של הדברים שאדם כן מוציא מהפה, כן, עד כמה, כן, כוחו של הדיבור, כן, הדיבור שאדם מוציא מהפה, כן, אומר הרב, כן, על דיבור שנשאב מראשית יצירתו עד התגלמותו, כן, הולך ופועל. קביעות הרעיון, כן, בהרחבה והכרה פנימית בייחוד גדול של הדיבור, יעשה את האדם אחראי גדול על כל מוצא שפתיו. ערכי הדיבורים מלאי עניין של קדושה, יתרוממו למעלתם האמיתית. תראו, אני אומר, אני חושב ש... חלק גדול של העיסוק שלנו כאן בישיבה בין כותלי בית המדרש זה אנחנו מדברים.
שני סוגים של דיבורים, כן, דיבור של לימוד, כן, תיבות הלימוד, תיבות התורה, כן, כל תיבה ותיבה שבתורה, וגם דברים שאנחנו מוצאים מהפה, כן, שוב, אנחנו מוצאים מהפה, דברי תורה, זה דברים שאולי לא תמיד אנחנו די שמים לב לזה, די מפנימים ומכירים בערך הדברים, אבל זה דיבורים, דיבורים של קודש, אנחנו מוצאים מהפה, עוסקים, מדברים, נושאים ונותנים, דיבורים של קודש, אני אומר זה בתורה, בלימוד תורה, ובתפילה כמובן, כן, כן, שוב, הזכרנו, אין לך תפילה שנשמעת שאין בה מזרו של יעקב, אז כן, זה חלקנו, מזרו של יעקב, כן, אשרנו שזכינו, אין לך תפילה שנשמעת שאין בה מזרו של יעקב, אז כן, אנחנו חלק מהמהלך הזה של טוב, אני אומר, יש עוד, כן, אידך זיל גמור. טוב, לא יודע גם מספיק לשבת, אבל לפחות נזכיר את אותה נקודה שהזכרנו. בני גד ובני ראובן, פרשה בני גד ובני ראובן, היא פרשה שאומרת דרשני, וממנה מסתפות שתי שיטות שנראות שני קצוות, כמו שנסביר בקיצור. כן, משה רבינו מוכיח, יש פה תוכחה נוקבת, הייתי אומר אפילו, כן, כן, למה תניון, כל הסוף אבותיכם שלחו את המקדש ברנע, ולא נחל אשכול, חטא מרגלים, כן, כל מה ש מה שמשה רבינו מוכיח את בני גד ובני ראובן, חטא מרגלים. שאלת השאלה, איפה? על מה ולמה? איפה חטא מרגלים? בני גד ובני ראובן, באמת, זה אותו חטא מרגלים, מספר 2? מה? מיסה בארץ. זאת אומרת, אז באמת נשאלת השאלה. בני גד ובני ראובן, הנקודה היא מיסה בארץ? זה הנקודה שם? מיסה בארץ. הקרקע, במקום את המהות של הקרקע. טוב, בסדר, זה אוקיי, בסדר, זה כיוון, נכון, זה בהחלט כיוון, זה בהחלט כיוון, כמו שבעזרת השם נראה, בא לעקדה, אבל היסוד הוא המדרש, כן, המדרש אומר יסוד שכזה. תראו, במילה אחת, ככה משמע, אבל שוב, זה צריך הרבה חידוד, רכושנות. תראו, רש"י אומר, כן, גדרות צאן נבנה למקננו, פה ברים לטפינו. אומר רש"י, יחסים היום ממונם יותר מבניהם ובנותיהם, יקדימו מקננו לטפם. כל זה המדרש, אותו מדרש, כן, בסוף הפרשה. כן, אמר להם משה, לא כן, עשה העיקר עיקר והטפל טפל. זה סמנטיקה או שזה מהות? זה סגנון, זה עניין של סגנון, זאת אומרת, איך תסגננו את הדברים, אתם לא יכולים להגיד, או שיש פה איזשהו עומק. נראה שזה מחלוקת המפרשים. אני מדומה שרב חנן פורט חידד את המחלוקת הזאת. כן, הרמב"ן אומר, בהתייחס לחטא המרגלים, הרמב"ן אומר, הדברים, זה פלך שהרמב"ן מציג את הדברים. כן, משה חשד אותם, כי אמרו כן מפחד אנשי הארץ. כן, ולכן אמר להם, כן, אינה בוטחים כאבותם. שוב, לכן נכנס פה חטא המרגלים בתוכחה של משה רבינו. ולכן ענו אותו חלילה שנראה מהם. אומרים, מה פתאום? אנחנו נחלץ חושים? לא, זה לא עניין נהירה בכלל, זה בכלל לא החשבון. משה רבנו חשד. חשד בכשרים? טוב, לא יודע, סימן שאלה. כדי להוציא מהם את ההתחייבות הזאת. אין לכן אמרו,
לא, לא, זה לא מה שהרמב"ן אומר, הרמב"ן אומר חשד שהם מתיירים. אתה אומר כדי. אוקיי, אז אני שואל על מה שאומר הרמב"ן, חשד בכשרים, אני... בסדר, זה מה שהרמב"ן אומר. אז הם אומרים לו, נעבור חלוצים, נהיה מהירים, ראשונים, נהיה ראשונים, אנחנו הסיירת. כן, להילחם באויבי השם כי לחמנו הם, לחמנו הם, כלב, כן, יהושע וכלב. אני אומר, הרמב"ן, לעניות דעתי, מציג בצורה, לא, לא בכדי, לעניות דעתי, הרמב"ן בוחר בביטוי הזה. אני אומר, זה מאוד מאוד מחדד את ה... כן, משה, שוב, אני אומר את זה בזהירות, כן, צריך ודאי להעמיק בדברי הרמב"ן. משה רבינו חושד אותם במרגלים, והתשובה שלהם, הם כלב ויהושע. טוב, אבל ודאי יש בחז"ל, הזכרנו בעל העקדה, והמקור לבעל העקדה זה המדרש. הזכרנו את רש"י, שוב, רש"י עצמו שאלנו, יש פה דבר מהותי ויסודי בשורש, במהות, או ש... או שעניין של סגנון. כאילו, היה את המרגלים, זה לא שאלה, היה את המרגלים, פתאום... אוקיי, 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 בסדר, אני מקבל, היינו, היינו. ברקע, שוב, בפרט, אנחנו נצא עכשיו בין המצרים, כן, ברקע נורות אדומות בוהקות, חטא המרגלים, כן, זה מה שצריך לתקן, על אחת כמה וכמה שלא... לחזור לאיזושהי וריאציה כזו או אחרת של חטא המרגלים או איזושהי הסתעפות מחטא המרגלים. אני משה רבינו כל הזמן מדליק נורות אדומות. בסדר, לגמרי, נכון, נכון, לא, נכון. אבל שוב, שורה תחתונה, לכאורה התשובה, לא, זה לא, זה לא. ואני עוד היו בארץ, לא כמו להישאר בחול וכאילו להישאר. טוב, עכשיו, מה שאתה אומר חול, זה גוף השם, רגע, אני אומר, עבר הירדן חול או ארץ ישראל? עבר הירדן. אם משה רבינו עשה סיום, אם זה לא היה בסדר, מבחינת משה, אז זה לא. אז זה לא חול. אני אומר, זה נכון, זה מאוד נכון מה שאתה אומר. קרי, תראו, המדרש אומר, בני גד ובני ראובן היו עשירים, חיבבו את ממונם, ישבו להם חוץ מארץ ישראל, לפיכך גלו תחילה מכל השבטים. כן, שנאמר, והגלם לרובינים ולגדים ולחצי שבט המנשה, כן, מי גרם להם שהפרישו עצמם מנחם בשביל קניינם? חוץ מהרסיד, טוב, אני אומר, תראו, המדרש בהמשך אומר, והוא דורש את הפסוק נחנה מבוהלת בראשונה וחריטה לא תבורך, כן, במשלי, כן, על בני גד ובני ראובן נחלה מבוהלת, כן, יש פה איזשהו חיפזון לא נכון, ואחריתה לא תבורך, כן, וזה הגלות, כן, זה מה שהביא את הגלות, שוב, זה כן חוזר לחטא המרגלים, גלות, חורבנות, גלויות. אז המדרש לכאורה כן רואה קשר ישיר. טוב, אני אומר, כן, מאוד מאוד, כן, במסלול שהזכרת שרכושנות, ממון, ארץ, חוץ מהארץ, שוב, כן, חוץ מהארץ, יש מסבירים שכיוון שזה היה נחלה מבוהלת ולא כבשו קודם כל את ארץ ישראל, לעבר הירדן המערבי, אז לכן זה נשאר במעמד, שוב, שרב נריה כך, לא לגמרי חול, לא לגמרי ארץ ישראל, יש לו מעמד ביניים, יש גם רב ציודה, יש לו איזה... מהלך על זה. כן, ויש פה כן בחינה של מאיסת ארץ חמדה, ארץ קדושה, קדושת הארץ במשהו שהוא בסופו של דבר מתבטא, בא לידי ביטוי בצורה חיצונית, ממון, רכוש, מקנה רב, וזה מה שגורם להם גם לגלות מהארץ.
טוב, שנזכה לתקן בעזרת השם.